וואו! ספרייז, גדולי שלי! מה עכשיו? בפעם האחרונה שקראת לי גדולי שלי היה כשהבאת לי את הוויאגרה שעשה לי כאבי ראש נוראים, צרבות מתמשכות, פנים אדומים, סחרחורות ומה לא. ועכשיו ה-FDA מפרסם שהכדורים גורמים גם לחרשות. מסכן קטן שלי. והזריקות שהבאתי לך, שהכאיבו לך ועשו שטפי דם, סליחה, לא עוד. אז מה עכשיו? את יודעת שאני רוצה, אבל זה לא יוצא. יצא, בוא תראה. וואו. 100% אצלך. קרא את ההוראות ואתה גדולי שלי. את רוצה להרוג אותי? לא חידשתי את ביטוח אחים, לא כדאי לך. אין לזה תופעות לוואי בכלל. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לגדולי שלי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לגדולי שלי. קאמינג? I'm coming. ועוד איך coming. נו בוא כבר. מה זה? זה. די! מה די? אני רוצה עוד. עברה חצי שעה, צריך להוריד את הגומייה. 5 דקות מנוחה, ואפשר להרים את מצב הרוח מחדש.